שלום לכולם, אתם צופים חדשות הבידור והאקטואליה, What's New USA, ואנחנו חוגגים כמעט עשור. נמצא לידי ליאור רז, היוצר והשחקן של פאודה. מה העניינים? טוב לראות אותך שוב. גם לי טוב להיות פה. זה מדהים, התקבצו כל ראשי הקהילה. לא רואים את הפנים היפות שלך, ליאור. אני עדיף שתראה את הפנים היפות שלה, לא את שלי. אני אגיד להצלם אותנו, תכוון טוב, אבל ליאור, אני פחות חשובה. אז ערב מיוחד, התקבצו כל ראשי הקהילה, כל כיסא פה עולה המון כסף, וכל הכסף הולך לירושלים, לנערים ונערות, נכון? נכון, כן, לחוט המשולש, זה עמותה מדהימה שנותנת בית לילדים שאין להם בית בירושלים, וזה אחד ה... בזכות זה אני באתי לפה, כי הם מאוד נכנסו לי ללב, ואני עובד איתם הרבה זמן, ותמיד ששואלים אותי איפה אני מתנדב, אז זה תמיד שם, בחוט המשולש, וזה מאוד מרגש מה שקורה שם. אתה מרוצה מרמת ההיענות? נראה לי שכן, אני רק הרגע שנייה יצאתי החוצה מהחדר שלי, אבל כן, נראה לי שמגניב. הוא מערך של הערב הנפלא הזה, ירושלים בכותרות, טראמפ בדרך לירושלים, מירי רגב צועדת עם כל ירושלים על הסמלה שלה. נו, אז מגניב, מגניב, ירושלים. אם לא עלה את ירושלים על ראש? היי מירי, מירי, טוב, לא נדבר על זה, לא נדבר על מירי. אתה פשוט חוזר לירושלים עם מזוודה לכבוד הילדים האלה. כן, אני מקווה מאוד שאנשים יתרמו פה כסף כדי שיהיה להם, לילדים האלה, איך לחיות. זה הכי חשוב. אז אני סומכת עליך שתעשה את זה בשבילם. עכשיו נעבור לעונה השנייה של פאודה. כן, מה איתה? תספר לי אתה. מצלמת, חודש הבא. מצטלמת או מסתיימת? מצטלמת. מצטלמת, בהצלחה בצילומים, עוד לאחל לך? שימשיך ככה. עכשיו לכבוד, שאלה אחרונה, לכבוד העשר שנים של What's New LA, מה הדבר הכי טוב שקרה לך בחיים? ואז תענה לי מה החלום שלך. מה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים? זה שהילדים שלי נולדו. ומה החלום שלי? אני חי את החלום שלי. נהדר. כן, זהו. תודה רבה לליאור רז. תודה. אוהבים אתכם הרבה, והפרק הזה מוקדש לקרין ודובי מישראל. ביי! תודה, בהצלחה. תודה.